התחלנו. שלום יוטיוב, אני פה רק עם נועה, אלכס, לא יודע מה קרה לו. אז יצאנו שרת כיפי בקיצור, ואני ונועה פה משחקים בו. אני משן סיגריה. סוטה. תסתכלי. תסתכלי איך אני מעשן. תסתכלי. תסתכלי, אני מעשן בריצה. בחיים מישהו מעשן בריצה. אוי שיט. שתגרי אליי. תסתכלו את השחקן שלי. שדרגתי אותו. השתגע עליך? כן, תסתגרי עליי. טיפי 30. אני יודעת. 30? 30, כן. אתה בתוך המועדון, אז אי אפשר להשתגע. ואנחנו פה בפרק השלישי. אני לא בתוך המועדון. זה נתחיל לבוא לדעת חף כאילו. לא. כי את צריכה לצאת. אנחנו פה בפרק השלישי. של אדיר ואלכס משתגעים בסם. השתגרי עליי כבר! השתגעת? לא, השתגרי. אני בכביש כזה. השתגרת? חכי, אני עושה עלייך טיפי. מה המספר שלך? אני לא יודעת. סתם. 25. אז אני עושה עלייך טיפי וזהו. טיפי 25. השתגרתי. אני אשן בזמן קפיצה. טוב, רגע, אני לוקחת את האופנוע המשטרה, רוצה? רוצה שאני אעשה לך? מה? את האופנוע הזה? בוא ניקח... את לא יודעת בכלל מה הוא. מה אכפת לי? בסדר, אני לוקחת... יאללה, עלי. או שאני אעלה? אני חכה. יאללה, יותר מהר. יותר מהר. דחק אליו. יותר מהר. אני. מה זה, רמפה? מה זה הדבר הזה? רמפה. הנה רמפה. לא. מי נתן לך שעון נהיגה, נועה? תביאי לי נהג. תהיי מאחורה. מאחורה. בוא נראה איך אתה... רגע. נו, הנה. נפלתי, תקום. איפה את? איפה אתה? נפלתי. אני בדלת חף. דלת חף, אני בא. אני פה. קחי את האופנוע. רגע, אני שותה, אני צריך חיים, אני שותה. אם את צריכה חיים אז תשתי פה. איך שותים? תלחצי על F. תהיי מול זה ותלחצי על F. זה... א'? כן. איך עושים את זה? לא הבנתי כלום. תלחצי F. כאן, הנה תהיי פה, לא משנה איפה. ועל F. מול זה זוז רגע. איזה F? תגיד לי טעות בעברית. אוקיי. שכחתי את האות הזאת בעברית. רגע. כף? כף, כן, כף. לחצתי. תלחצי. אבל זה לא... תלחצי על כף. זוז. רגע, אני אעשה לה. מקווה שהפרק הזה יצא כיפי, כמו כל שאר הפרקים. נו, את לוחצת על זה? אין לי כוח, יאללה, אין לי כוח להתעסק בזה. יאללה. בוא נעשה את זה, אופנועים. איזה מוזר השחקן שלי, נכון? הכי מכוער שבעולם. אני לא אוהבת אותו. זה לא זה אנרג'י. רגע, בואי תעלי לי על האופנוע, אני אקח אותך למקום כיף. סבבה. יאללה. איפה את? איפה אתה? נפלתי בגללך, הנה. נפלתי. יאללה, סע. לך, פגע בחציר האלה. פגע באיזה חקר. רגע, חכי. בא לי לעשות את זה. בכם לא הייתי אותה. בואו נעשה את זה, מה? צריך אנרג'י בשביל זה. נו, אז מה יש לנו?
זה לא אנרג'י. אמרתי לך. חכי, מה, אז מה, גם עם זה אפשר לעשות. וואלה. בדיוק. חכי, בואי אני אקח אנרג'י יותר טוב. איפה אנרג'י? אנרג'י 500, זה המרוץ. בסדר, ומתחילים מההתחלה. נו, למה מההתחלה? חייבים בשביל זה. לא, לא חייבים. לא חייבים. איך הגעת? בדיוק. לא חייבים. יו מגניב. אוי ואבוי. ואנחנו עפים. ונופלים. נפלתי. אני גונב את האישה הזאת. הנה, כולם חייבים לשמוע את זה. איך נתקע לך שלט ביד וברגל. כן. יאללה, מצחיק. איזה סתומים אנחנו שנסענו בסירה ככה סתם שעות. אנחנו בכלל לא נצליח לעלות על הבניין הזה, מה יש לך? לא. טוב, בוא נעשה תנופה ממש. לא, חכי דקה, אני חייב להשתין. התאפקתי הרבה זמן, אני לא יכול. זה לא טוב. זה טוב מאוד. אני אקח לך את האנרגיה של הבא. נתקע לי שלט ברגל. זה כואב. מישהו תקע לי. הרוצח האכזר הזה. אתה תקעת לי. בוא לילד. הוא תקע אותי ברגל. עכשיו אני יודעת איפה זה אופנוע משטרה. מצאתי. מלא. לא, נועה, נדבק לי משהו לרגל. לא, מה זה הדבר? מגן, וואלה, אני יכול להגן על עצמי. זה כואב כל כך. הכאב, את לא יודעת איך אני סובל. לא, זה כואב לי, תוציא לי את זה. תן לי מאחורן. איי! עדי. תקוללי, כל חיי. חייתי בשקר. שאת בן. עכשיו, המם שהיה בשלט כתוב, להגיד כמה היית רוצה שיהיה כתוב בשלט? חנייה. רגע, נראה לי דלית. איי! נפלת? מי המעצבן שעשה לי את זה? לא יודעת? נראה לי זאת את. לא, בגלל שיש... הוצאתי לבד. אופס, סליחה. רגע, אני אטוס עם מסוק מיני. אז גם אני אעשה עם מסוק מיני. מסוק מיני. יש לי מסוק מיני. אני לא מאמין. איזה מסוק מכוער. בואי נטוס לעולם יותר טוב. אוי, עשיתי בטעות מכונית. מה עשית? עשיתי בטעות מכונית במקום זה. נועה, שתגרי דקה אליי. רגע, לא יוצא לי טוב. שתגרי דקה, נועה. עכשיו עשיתי פה בטעות ספינה. נועה, שתגרי דקה. שקט רגע. שתגרי דקה. רגע, שנייה. נו כבר. תעשי טיפי 30. רגע. נו כבר. די, רגע, שרוצים את המסוק, על איזה אחד לוחצים על נכון, יש את הכי למעלה, מתחת לזה. נפלתי מהמסוק המיני שלי. איזה כיף לי שאני לא יכול למות. עכשיו לקחתי בטעות גילי. מהמסוק שלי. נועה, יש לי טנק. אני בא לפוצץ אותך.
יש לי גם טעם. טיפי 18. לא, מת 25, טיפי 25. מה, את בדלת חף? כן. איזה קטנה את. שאני לא, את בטנק. אני בא אלייך. אני יודעת... בוא הנה. נתקעתי. עכשיו השתחררתי. אני אשתגר אלייך. עוד פעם. הגעתי. תמותי. היי, נדבק לי לטנק. תתקי בעמוד. תתקי בעמוד. סתום רגע. סתמי את. הנה, מצאתי מסוק. מסוק מיני. אתה יודע שאני עכשיו בתוך מסוק? כן, אני לא דביל. יאללה, תבוא עם מסוק שלך. רגע, חכי, אני לוקח משהו. זהרי ממני! אני אתן לך! מה קרה? למה? היית חייבת להרוג אותי, הגובלינית אחת. לא החמצת עכשיו. החמצת. עם הפרופלו! מהפרופלו המעצבן שלך. מה זה פרופלו? דבילית. שקט, זה כבר לא קיים להתעסק עם זה. לא, תצאי מהמסוק שלך. יצאתי. בטח. סתם. תצאי מהמסוק. יצאתי. בטח. לא, שני יצאתי. בטח. באמת יצאתי, אז אני אבוא עליה אותך. די, למה? מגיע לך. למה? הרגתי אותך. כמו שאת הרגת אותי. זה לא היה בכוונה. בטוחה? כן, אני לא... אפילו אמרת ני. מתי אמרת? תחת עם גובלין. אדיר, בחיים שלי לא אמרתי את המילים האלה. בטוחה? מה לי ומה המילים הזבל האלה? ני. אני מסכימה? אולי. שקט אתה. נועה, מה? יש לי רחפת. מגניב. באמת מגניב? לא. נועה, כנסי ל... כן? נועה, כנסי לזה. לדלי הזה? כן, כנסי. בג'י. בג'י. מה זה? למה אני... חכי דקה, אל תצאי, כנסי. בבקשה, מתחנן. אדיר דלי. די, בבקשה. רגע. נו, עלית? הנה. איפה את? איפה את? אני עליך. הנה. כיף פה למעלה? בוא נעשה את הרמפה. אוי ואבוי. הצלחתי! הנה, כאילו יש לך גדול. נועה, עשית קקי בתוך הדלי. קומי דקה. קומי. כמה קקי. שתוק כבר. לא יפה. אדיר? אני בורח. אני והדלי שלי. לבד. הנה, אני הולכת... היי, כל הזמן הייתי בתוך הדלי ולא ידעתי. איפה אתה חושב שהייתה? בדלת חף. בדלת חף ב-SF. מה אני רוצה? בא לי רחפת. לא, תראי, אני יכול לעוף איתה. אני הגשמתי חלום. איפה אתה? אני הולך להגשים חלום. שתגרי עליי אם את לא מוצאת אותי. בחיים לא תמצאי אותי. איי. תן לנו אותך. הצילו, את לא יכולה לעלות, תנסי דקה לעלות. הצילו!
לא, דקה, אני משתגר אלייך. פיפי הנה, אני... 25. פיפי 25. אני פולט לך. צא מהרכב, גובלין. מתתי. מגיע לך. לא התכוונתי אלייך. את יודעת את מי התכוונתי, כן? רגע, עד, זה הכי חשוב. לא, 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 רוצה מכות? אל תיגע בי! זהר ממני, אתה לא מכיר אותי. אל תיגע בי, אמרתי לך. אל תיגע בי, אל תיגע בי. כדאי לך לברוח כי אני קורא אותך מכות. פחדן, צא מהלימוזינה הזאת. אללה, הוא לא רוצה, הוא לא צריך. אני עכשיו בתוך מסוק. פיפי אחד, פיפי אחד. אם אתם רוצים, תדלגו על הקטע הזה, שאני אעשה. כי זה ייקח כמה שניות, אפילו דקה נראה לי. איך הם ידלגו שם בווידאו ועכשיו הם שם? מתי שזה יהיה סרטון, מתי שאני אעלה את זה. אתם יכולים לדלג. או שאני פשוט אחתוך את זה. נו, בדיוק, וואלה, אמרו לך שאני חכם? לא. כי אף פעם לא יודעת. לא, זהו, גם לא אמרו לי וגם אני יודעת שזה. וואלה, באמת, אני כן חכם. וואלה, באמת, אתה לא חכם. נועה, רציתי לומר לך את זה כל חייך. את גובלינית. לא התכוונתי אלייך. התכוונתי לנועה. לא נועה בדובר, לנועה בדובר. אבל זה מישהי אחרת. אני עכשיו טסה במטוס. יודעת על טוס יותר איך ממך, רוצה לראות? בטח. תשתגר אליי. אני טייס מלידה. מעט שהייתי בבטן של אמא שלי אני טס. טוב יאללה. אז תרגיעי ומהר. טוב יאללה. תבוא לה, תשתגר אליי. לא, שתגרי אליי. בא לי לעשות את הרמפה עם רחפת. איפה אתה? שתגרי אליי. הנה, אני השלד. את לא רואה אותי? אני מרביץ לך. די. טוב, בואי נעלה עד לשם. אבל אני תקועה. איך נתקעת? אז שתגרי אליי עוד פעם. את לא תקועה. טוב, וואלה. שתגרי אליהם עוד פעם אם אין לך כוח להעלות את כל זה. אם את רוצה, שתגרי אליי עוד פעם. אני פה לידך. כן, אני רואה, אני לא עיוור. עוד שנייה עקפת. בטח. עקבתי. איך עקבת אותי? חכי, לא, רגע. אני רוצה לנסות אם את יכולה... טוב, ביי. מה אם חזרתי? בא לי לנסות אם את יכולה להיכנס לרחפת. בג'י. אמן שאת יכולה. את יכולה דקה? תלחצי ג'י. ג'י, תלחצי ג'י. אז תעלי עליי. לא, תקשיב, תיסע עד הסוף ואז אני אשתגר אליך. לא, תקפצי עליי. עכשיו. תעשי עליי טיפי אז. טיפי רווח 30. אז תיסע עד לשמה. נו, תעשי כבר טיפי. נו, אבל אתה לידי, זה לא ישגר אותי איפשהו. תעשי עליי טיפי. לפני שאני נוסע. הנה. ווי. רואה? זה אותו מקומי. הצלחת, ברוך השם. טוב, מה זה כיף. אני מקווה שלא תיפלי. עומדים לעוף. זהרי לא ליפול, אל תזוזי. אוי, לא נפלתי. אני עף. לא כל כך טוב אבל. אני מתה. לא עפתי טוב בכלל בגללך. סתם, את מתה?
אני מרחפת. את באוויר? עכשיו. דקה, אני אשתגר אלייך. טיפי 25. את לא היית באוויר! לא תמשיך להעביר, מה אתה רוצה? אבל די, נו די. סליחה. בא לי להשתגר למקום שאני יכול לקפוץ ממנו. מה הילד עכשיו? טוב, אז בואי רוצה לנסוע להרים? שיש לי עכשיו. תשתגרי אליי דקה. טוב, איפה אתה? בואי ניסע להרים. תשתגרי אליי אם את לא מוצאת אותי. עלי לי על האופנוע. דקה, אני אלך להרים. די. זה יהיה קצת רחוק. בואי נהיה על מטוס, אוקיי? זה הפעם אני נוהגת. לא, אני. טוב, די, בבקשה. טוב. אז זוזי, איזה את זה? תראה לי? כן. זערי מהפרופלו. מה זה? כנסי, כן, זה יכול להרוג אותך, נו. כנסי כבר. לא נלך מפה, נלך מהשדה תעופה. שיט, אני מתפוצץ. לא תדאגי, זה לא יתפוצץ נראה לי. או שכן, תצאי. תצאי, בואי נעוף מפה. נו, נועה. מה? חכי, אני משתגר עלייך, טיפי 25. דקה, בואי נעוף מפה. רק תני לי מקום. זה יהיה כיף, כל כך. לא! אני עושה לך טיפי. 25. זוזי, נועה. ניקח את זה לא את זה, חכי, לא את זה. אני רוצה מטוס שאני אוהב, מטוס יפה, לא את זה. וואו, זה מטוס ישן נראה לי. חכי דקה, חכי, נועה, חכי. זה. הנה, כנסי. הופה, הנה טוב. זה מטוס מהמם. נו, כנסי כבר. כן, לא נכנס. אי אפשר להיכנס לפה שניים. פה אי אפשר? אז למה יש עוד כיסא? לא, זה לוחץ את G, לא נכנס. רגע. אי אפשר. טוב, אז אני אקח את המטוס שמצאנו. רגע, אני אנסה ללחוץ על G. וואלה, זה לא נותן. חכי דקה. כנסי! אוי, שיט! לא, זה יותר מדי ענק. חכי. למה? הנה. נו, יאללה, אנחנו... כן. בואי אחורה, שיהיה לנו. תגרי אליי וזהו, יותר מהר. תזהרי מהפרופלו. כנסי אליי. איזה מטוס יפה זה? כן. ואנחנו נעוף. עכשיו אני צריך לעשות סיבוב. ועושים סיבוב. איזה כיף שאין לי באגים עכשיו. לאגים. כן. בוא ניכנס עוד מהקטע של צבא. אנחנו צריכים לעבור דרך הים. טוב, זה ביצ'י. טוב, אבל עם מטוס זה יותר מהר. הנה, כבר הגענו למקום של פעם קודמת, כן? שהיום הגענו. כן.
אנחנו נוסעים ליער. אוי, עצים לעזאזל, אני צריך להמריא יותר גבוה. סימנתי במפה לאיזה יער אני רוצה. רחוק יותר עכשיו, תבדוק עליו. הוא רחוק. אבל עכשיו הוא אמור להיות. הנה, זה פה, זה באזור הזה. אני פוחד מהעצים שאני אתנגש בהם. נועה, כבר מגיעים. כבר מגיעים. עוד 40 דקות מגיעים. 40 דקות? כן, רשום לי. סתם נראה לך? שיט, המטוס הזה לא יכול... נצטרך להקיף את ה... הנה, זה פוז! נצטרך לנחות בצורה מוזרה. זרי, נו... צאי מהרכב! אוקיי, הצלחתי. צאי מהרכב! רגע. מה? רגע, חכה. אל תרגי אותי! בטעות. דקה. רגע, חכי. אני מחפש אופנוע הרים. לא את זה. אופנוע הרים. זה? לא. זה. לא את זה. לא יודע, זה. לא את זה. חכי נועה. זה? לא את זה. נראה לי זה? דקה רגע. נתקע לי, חכי. הנה זה! נו רגע, יאללה. רגע, חכי. הגענו. חכי דקה נאו, אני רק נגיד טוב, אז הגענו לפה. זה הר הכי גבוה במשחק. הנה, מפה אני רוצה לעשות את זה. תסתכלי, איזה גובה. טוב, אני עושה את זה. את רוצה לעלות לי על הרחפת? את רוצה לעלות לי על הרחפת? שנייה, זה היה מעברת המחשב אחרים. לאן את הולכת? מעברת המחשב אחרים. לא, למה זה ורוד? נועה, אני אפיל אותך.
נועה. אה? תעשי לי טובה, אל תצאי מהשיחה, כי אז את תצטרכי להתקשר אליי עוד פעם, ואם אני יוצא מהמשחק אז... את יודעת, יוצא לי מהסרטון. נועה. צאי מהאופנוע! נו, יאללה, אני מרחפת! מאחורייך! תקפצי לי על הרחפת. זרי לא ליפול! אנחנו עפים! שתגרי עליי מהר! טיפי 30! תמשיכי עוד... מה, את מדת? אני ממשיך לרחף. לא, אני משתגר עליך. שתגרי, נו, מהר. הנה, אני נוחת פה על איזה... ואני נוחתת במטה עוד פעם. אני קופץ למים. למה? רחפת יכולה להיות גם על המים, נועה. הנה, רואה, אני על המים. מה זה של פה? לא תכנסים. עד איפה אתה? שתגרי אליי. אין, אני בתוך הים פתאום. נו כן, רגע, אני באה אלייך, חכי. הנה, אני רואה אותך, אתה רואה אותי? חכה לי. איפה את? הנה, עברתי אותך. חכי. תעצור. אוי. את לא יכולה לקפוץ, חכי. תנסי עכשיו. הנה, תנסי לעלות על היבשה פה, ואז תקפצי עליי. וואלה. לא, את רוצה לסיים את הסרטון? טוב. אבל זה סרטון, מה זה קצר? כן, בסדר. את רוצה להמשיך? מה שבא. טוב? בוא נמשיך. סבבה. אני לא בדרך. עד הסוף. מה עד הסוף? מה? לא, תזהרי. מה? אני מחכה לך פה עם אופנוע, אוקיי? או הנה הגעת. קפצי עכשיו מהרחפת, או שעוד פעם. הנה עכשיו בא. מה? לא את האופנוע הזה. אני בא. שתגרי אליי. טוב. נו, את משתגרת? הנה עכשיו. ואני לא אדיר, אני אח של אדיר, אני יותר בוגר ממנו. אני רואה. וואלה, נכון? ואני גם יותר טוב ממנו בסאמפ. לא, נכון, אני אח של אדיר? אדיר.
נכון? אבל אדיר. גם לי קוראים אדיר, רק שאני יותר בוגר. בסדר. בבית ספר קוראים לי אדיר 2, כדי שאדיר אחד לא יחשוב איזה אדיר מדברים. אדיר די. מה? מה די? איפה אנחנו? רגע. אוקיי, אנחנו... חכי. אנחנו באותו מקום כמו שהיינו, את זוכרת? שלקחת אותי עם האופנוע המשטרתי הזה, ואז שהגענו לחלק של הים, מגניב. ואז היינו... זה אותו מקום. רוצה לעשות את זה עוד פעם? כן. לא, נראה לך? למה? לא. טוב, אז עלי לי. תעלי כבר, חכי, בוא נהיה עם אנרג'י. תשים שתי אנרגי, תשים עוד אחד. לא, עלי לי. אין פחות. תעלי. אז אני אעשה אנרגי. טוב, ביי. ביי. וואו. וואו. יואו, כמעט. נו, איפה את? שנייה. נו, איך מוצאים את האנרגי? אני מחפשת. את רוצה לסיים את הפרק? טוב. טוב, דקה, אני רק אעשה את הרמפה הזאת. וואי, אללהו אכבר. לא. טוב, צופים, אני מקווה שנהנתם. אז תעשו לייקים, תגובות, תירשמו לערוץ שלי, וכאן הסתיים הפרק. ביי.